חושבת שאני כל הזמן באיזשהו שאיפה לקרב את העבודות שלי בפיסול לרישום שלי. אני חושבת שהרישום שלי הוא הרבה יותר קרוב לאיך שאני חווה את העולם מאשר התהליכים האיטיים יותר. וכל רישום כזה הוא כמה שניות. כאילו, טוב, יש כאלה שטיפה יותר, אבל אז פתאום פתחתי את הסקטשבוק והיה את זה. שהוא לדעתי 10 שניות, כאילו, של כמה קווים של משהו שראיתי שם פתאום. וזה נהיה, תבליט על זה. לפעמים זה גם משהו שהוא בדיעבד הפתיע אותך, כי המיידיות הזאת חושפת משהו ממך. ואז הרישום הוא נותן לך אפשרות לתעד את הרגע הזה של המחשבה, שאי אפשר לתעד אותו במילים. זה תיעוד של ויזואלי, וזה גם תיעוד שלך את עצמך, כאילו אף אחד אחר לא היה יכול לעשות את זה. תמיד בתוך הסך הכל הזה יש איזה נקודות שפתאום אני מרגישה וואו, זאת אומרת, זה החוויה שבגללה אני מפסלת, וזה החוויה שאני רוצה שתעבור לצופה. אני חושבת שככל שחוזרים לזה, אז ההבנה של זה מזדקקת, גם הזיכרון של זה נהיה קצת יותר ברור, למרות שהוא לא החוויה, אבל כן יש יכולת למתוח את זה קצת יותר משבריר שנייה. כשאני חושבת על מה מבחינתי הוא עבודת אמנות טובה נניח, אז העבודה שהיא מאירה איזה מקום שאני מרגישה בו איזה סוג של התרחבות, שהיקום מתרחב בנקודה הזאת, יש איזה כזה. יש לי משהו שנמשך לסיפורים. אני חושבת שכן יש משהו במפגש עם פסל שהוא גוף שהוא חוויה מסוימת שכאילו של הצופה את עצמו שהיא אחרת מעבודה מופשטת. הנוכחות של הגוף במצב הזה, במצב הזה שהוא מאוד יש בו גם הומור, אבל הוא גם מאוד דרמטי ומאוד לא נוח ומאוד מצוקתי. כשמשהו טוב ועובד, אני מרגישה את זה בבטן, בברכיים, בזרועות. אני לא חושבת שזה עובר לי דרך הנוח. ובעבודה פיגורטיבית, אם היא טובה, אז מה שמחזיק אותה זה האלמנטים המופשטים. שזה מבנה ונפח ומערכות יחסים בין צורות. זה לא המופשט או פיגורטיבי, זה גם וגם, והדרגות, זאת אומרת, המשתנות. מי יותר מי פחות. והעבודה שלי היא גם וגם. הקשר של זה למציאות הוא הקשר עם הצופה. לא עם האם ככה זה נראה בחוץ או לא נראה בחוץ. שהקשר של זה, זאת אומרת, היא מתקיימת במציאות אם היא יוצרת מערכת יחסים משמעותית עם הצופה.